רוצים? אנחנו מקימים מפלגה חדשה שנקראת בשביל ישראל. ישראל שבילי בשביל ישראל. תשאיר, תשאיר מפלגה. איפה? איפה? אורי ימי. חיים שלי, מה שלי? אני מגלה. אני מכיר אותך. קוראים לי ישראל שבילי. ואנחנו מקימים מפלגה בשביל ישראל, זה השם שלה. אנחנו רצים לרשות הממשלה להחליף את נתניהו, את מופז, את כולם, כל הגנבים האלה. ולשים אותך. ולשים אותך, כי אני זה אתה ואתה זה אני. אתה יותר חרטה מכולם אתה. למה אתה חושב? איך אני זה אתה ואתה זה אני? כי אני מדבר בשם שלך, יש לי אחד בפה, אותו דבר בלב. לא אחד בלב, משהו אחר בפה. ואני אשים לך במפלגה. תודה רבה אדוני. מי אתה? ישראל שבילי בשביל ישראל. ישראל שבילי בשביל ישראל? בדיוק אדוני. געגעתי אליך, אנחנו עושים מפלגה חדשה, כפר עליך. נשבע לך אחי, מפלגה שנקראת בשביל ישראל. ישראל שבילי בשביל ישראל. ומה אתה? אני אחריך, מה קרה לך? מה פתאום? זה לא עוד. אני אומר לך, אדוני, באמת, באמת. מה אתה נותן לי? אני נותן לך. גרוזין יש לו מילה של כבוד, זה לא נתניהו. מה פתאום את החליפה הזאת? 15 שקל, יד שנייה. איפה? את רואה מה זה? אני הולך חנות יד שנייה, קונה בגדה. אבל אתה אשר יש לך זעם, אתה קונה ב-15. זה קיבלתי ירושה מסבא. נו. זה קיבלתי ירושה מאבא. הנעליים כמה עלו? קניתי בשוק עליה 25 שקל. אשמי אני בכלל אולי אני אינני אני אשמי אני בכלל. תודה רבה לך גברת. איך אתה אמר לי? הכל בסדר, שלום, 4-5 נתיקות ששמעתי. אנחנו מצביעים? ישראל שבילי בשביל ישראל. ישראל שבילי בשביל ישראל. אני בכלל. תחליפו את ביבי. בדיוק אנחנו רוצים לעשות את זה. להחליף את ביבי. להוריד אותו. אנחנו מקימים מפלגה לראשות הממשלה שנקראת בשביל ישראל. אנחנו רוצים לתת את הכוח לעם, שהעם יחליט באמת מה צריך לעשות עם הכסף שאנחנו משלמים למדינה. נכון. ישראל שבילי בשביל ישראל. תודה רבה. יש לך מה להגיד על הכסף? על הכסף? של המדינה. איפה הולך כסף של מדינה? למעלה. למעלה. איך היית רוצה לשנות את זה? איך הייתי רוצה לשנות את זה? מחליף הכל למעלה. אוקיי. ובשביל זה אני פה. ישראל שבילי בשביל ישראל. וולקאם ישראל. מס הכנסה, חצי מול. חצי מול. ביטוח לאומי. כמה אתה רוצה? חצי? למעלה? חצי מוריד. אתה אוהב חצי, חצי, חצי. אספרנסה, דבר איתו על התוכנית שלך. אני, השאלה שלי כזאת, אם אני מוריד כל המיסים, הוא, מה אתה רוצה כן לשלם? כולם משלמים, הבעיה, לוקחים כסף, עושים משהו אחר. לא מגיע לאזרח בחזרה. בוא נגיד שמדינה לא מנוהלת נכון. נכון מאוד. לוקחים הרבה כסף. ומחזירים להם קצת. בדיוק. אולי כמעט בכלל לא. ואנשים אין להם בית, אין להם כלום. אין להם שום דבר. תגיד ראש הממשלה, הוא ייקח כסף של אנשים, משכורת, 4,500 שקל. ויחיה עם זה. ויחיה עם זה, שיעשה נראה אותו שבוע. לא חודש, שבוע. או ישלם שכר דירה. או ייסע באוטובוס, או ברכבת. הוא חי לו באוטו שלו, לא אכפת לו כלום. לא אכפת לו שום דבר. יש לו נהג, יש לו הכל. הכל יש לו. שרה נתניהו לא עושה כביסה, לא עושה כלום. לא. לא משלמת חשמל. וזה לא את השם, זה מה אנחנו רוצים. לקחת מהמדינה ולתת לה. לא צריך לקחת מהמדינה, לא צריך לקחת מה שצריך לתת לאזרח. לאזרח. לא יותר מדי, צריך שיהיה למדינה כוח. אני לא אומר. אבל לא יותר מדי כוח למדינה ולאנשים אין כלום. אתה יודע מה פעם אמרו לי? ככה עוד 20 שנה לא יהיה מדינה. אתה צודק. יהיה חול. אתה צודק, אנחנו לא נהיה פה. יחזרו כמו אז עם חמור ועגלה, אבל היה יותר טוב אז. זה שינוי, ישראל שבילי בשביל ישראל, זה שינוי, שינוי. ישראל שבילי. אין במי לבחור, אין במי לבחור. יש במי. בישראל כן, אם ישראל יהיה כן. תודה רבה. אנחנו פה בשביל כולכם.